עכשיו האחרון או לפני האחרון, אני כבר לא זוכר. לפני האחרון, תפשיט פי א'. הגעתי לאיזה מקום אחד הדרשות, הרב שדיבר לפניי, אמר חברים, זה סיפר לי את זה, זה שהזמין אותי. אני ראיתי את הסוף, אנחנו נפרק את זה. אומר חברים, מי יכול לעזור לי? אחד אמר, אני הרב יעזור לך. הוא מוציא סמארטפון מהכיס. אמר לו, קרשתי על הפייסבוק. הנה, כי תכנס פה, הרי מסבירו, כיפה, אתה מצלם, שים, אתה יודע? אם תראה שזה קופץ, תעשה ככה. הוא אומר לו, הרב, עכשיו, ברור שזה שהזמין, זה מדרשייה של חבר'ה שהם צעירים, והם ככה מתחזקים. והרב של המדרשייה מדבר איתם על פייסבוק, וכאילו כל הקבלות שם זה להוציא את הפייסבוק, להוציא את האינסטגרם. פתאום בא הרב, אומר, תפתח פה, תכניס פה, תעשה פה, תעשה כאן. למה? הוא רוצה להעביר את השיעור הזה לזכות הרבים. כשאני באתי, נכנסתי, אני ראיתי אותו מפרק את ה... כמו עמדה של המצלמה כאן, מפרק את ה... יש לו כזה מונח כזה על האייפון, תופס, מכניס לכיס, מנשק, זה שיעור תורה, מנשק, מכניס לכיס. טוב, לימים נפגשנו, איפה נפגשנו? בהידברות נפגשנו. היה איזה פאנל רבנים, נפגשתי בהידברות. נפגשים בהידברות, ואני שומע אותו מדבר עם איזה רב, כמה צפיות יש לך? עכשיו, אתם יודעים שאני זורם, אני אשתדל, מתפלל להשם לזרום, ודיברנו על זה כל כך הרבה, כמה צריכים לזרום, כמה בחיים צריכים לזרום ולא להתקע, דיברנו על זה הרבה. אבל, עם כל מה שדיברנו, אני שומע את הדברים האלה, נהיה לי פריחה בגוף, מגרד לי, הידיים, ולא יודע. טוב, קיצור, מתחיל לצלצל את הפאור, מתחיל לגוע בזקן, בסוף אמרתי לו, לא יכלתי, עכשיו אני פה. ברומה. עכשיו אני ברומה. אמרתי, תגיד רבנו, מה הועלנו? אתה מדבר עם צעירים. רוב הקהל שלו זה חבר'ה צעירים. אתה רוצה להוציא אותם, אומר לו, הרב, שני. גמרא בחולין דף זין עמוד ב', שני רב חנינא דלא ויסחוטה. הוא אוכל איזשהו רב חנינא, ספק חנניה, ספק חנניה. הוא הוציא את רב חנינא, כן? רבי ישראל אמרתי לו, הוא אמר לי, מה אני, שם אני נכנס, ויגזול את החנית מיד המצרי. טוב, אמרתי לו, כן, בסדר, אין בעיה, יש לנו הידברות שעושים את זה. הם יש להם צוות, והכל מבוקר שם עם הזה, והם עבודה. מה רב צריך להתעסק בזה? מה אתה צריך להתעסק בזה? להיות כל אונליין, לענות? אמר לי, תשמע, אני יורד למטה ומעלה אותם למעלה! זה לא הקול שלו, כן? זה הקול של הרב צביאלי, וזה הרב צביאלי עושי נגד, כן? זה לא יכול להיות ככה. כן, רבותיי, איזה הגדרה איך להגדיר את היצור. זה מעניין. בואי סיים. פתאום נזכרתי בוורט של מי? של הרב הקדוש מנשרס. תקשיבו, איזה וורט אדיר. הוא אומר ככה, כן. לא, הרב, אבל עצמי, זה סתם חיקוי של הרב צביאלי, זה קשור. הרב צביאלי הוא נגד, הוא מדבר, כל הדיבורים שלו זה נגד המדיה, כן? הרב הזה זה לא הרב צביאלי, חבר'ה. הרב צביאלי הוא קודש קודשים. גם הרב ההוא קודש קודשים. כן, לא יהיה קדש בבני ישראל. קיצור, להמשיכה. הבואי סיים, תקשיבו טוב. והנה, נזכרתי בבורט. כתוב שם, קדושים תהיו. אומרת הגמור, יכול כמוני, תלמוד לומר, כי קדוש אני. מה ההמשך של הגמורה? קדושתי, למעלה, למעלה, מקדושתכם. כן, יש מור של הקוצקי רבי אומר, קדושתי למעלה, מקדושתכם. כמה שאתה קדוש, הקדוש ברוך הוא יש לו יותר כוחות. קדושתי למעלה, מקדושתכם. זה ממתק על הדרך, מה יקרה? קינוח דקינוח. אבל זה פרווה לעומת הבורט של הרבי מנשרס. אומר הנשרס רבי, עם ישראל במצרים. ואז מה אומר הקדוש ברוך הוא? וירד להצילו. אני ולא מלאך, אני ולא שרף. אמרו המלאכים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אתה יורד? נרד אנחנו. למה הקדוש ברוך הוא אמר, אני יורד? אומר הרב הקדוש מנשרס, כי מצרים הייתה צמאה, מצרים סוגרת, הייתה צמאה. ובגלל שמצרים הייתה צמאה, המלאכים ירדו למצרים, גם המלאכים יפלו בעבירות, השם ישמור את זה.
לכן אמר הקדוש ברוך הוא, רק אני יכול לרדת למצרים ולהוציא משם עם מטומאה לקדושה. גם מלאך לא יכול לרדת למטה להוציא מטומאה לקדושה. קדושים תהיו, יכול כמוני, מה אתה רוצה להיות כמוני להיכנס לפייסבוק ולהוציא משם אנשים? לא, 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 קדוש אני, רק אני ולא מלאך, אני ולא שרף, יכול לרדת למטה ולעלות למעלה, ולא אף אחד אחר. שתנו משת שני? כן.